היי חברים, אני יוסי מסטודיו יוסי צור למיתוג ועיצוב. אחרי הרבה שנים בתחום, החלטתי לשתף אתכם בכמה טיפים. והפעם, כרטיס ביקור, כל כך קטן, ובכל זאת הזדמנות נהדרת להעביר מסר ברור אודותינו. ראשית, הכרטיס חייב להיות ערוך בצורה ברורה, עם דגשים ועל פי סדר עדיפות. העיצוב נקבע עם סודות מחולקים, ובכך אנו מקלים על העין בסדר קריאת הכרטיס. שם הארגון בראש ובראשונה, רצוי שתהיה לארגון סיסמה שיווקית. זהו חלון הזדמנויות כדי להעביר מסר תדמיתי. בעל הכרטיס הוא הבא בסדר חשיבות קריאת הכרטיס, ומצמוד לבעל הכרטיס תפקידו בארגון. בשלב הבא, אנו מקצים מקום ליצירת קשר, ומדגישים את כתובת הדואר האלקטרוני. ניתן במה לאתר האינטרנט, מסר המרמז על גיוון המוצרים, או הפעילויות אשר לשמם אנו פה. לפרטים נוספים ועוד סרטונים, כנסו לאתר www.yossitzur.co.il ועקבו אחרינו בדף הפייסבוק.